שלום לכולכם, אנחנו בשיעור תיאוריה מקוון. גם בשבילי זה בפעם ראשונה להעביר את כל הדברים הנחמדים והטובים שאנחנו עושים בכיתה, ובדרך כלל אני יכול לראות את כל אחד ולשמוע את כל אחד, ויש תמיד על ידי פסנתר והלוח, ואנחנו ביחד לומדים דברים, אז אני אנסה להעביר את זה בצורה מקוונת. והיום אנחנו כמובן כמו כל שיעור נתחיל מתרגילי השמיעה. כמו שאני אומר, בוא נוריד את החלודה. אז ניגש מיד לפסנתר. אני מציע לכם לפני להצטייד בעיפרון, במחק, בדף עם החמישות. בואו נתחיל. אז אנחנו נפגשים ליד הפסנתר, כמו שאמרתי, בואו נוריד את החלודה מאוזנינו ונקשיב. אנחנו בצליל לה. שיר אותו. לה. שימו לב, איזה צליל אני מנגן עכשיו? לה רה. באיזה צליל אני עכשיו? מי. מי סול. אני בסול, באיזה צליל אני עכשיו? דו. שימו לב. נתתי רמז. דו דיאס. דו דיאס רה. אני ברה, ולאן אני קופץ? רה רה. איזה מרווח? רלה. קוורטה. טוב, אנחנו ניקח לנו קצת סולמות. שימו לב, הסולם הוא מז'ורי בעלייה. שימו לב באיזה סולם אני עכשיו. ירידה כרומטית. אני בעלייה, שימו לב באיזה. עלייה פנטנטונית, יפה מאוד. ואיפה אני עכשיו? גם עליתי וירדתי ב... בחיג'אז, נכון מאוד. ועוד סולם. מאוד החליטי. עלייה ב... בטונים שלמים, צדקתם. ונשאר לנו אחרון חביב. סולם מינורי. רי מינור. יפה מאוד. עכשיו שקיבלנו את עצמנו, נעשה משהו מאוד נחמד היום. נדבר על המהות המרווחים בתוך השירים. אז אנחנו נתחיל ונרשום לנו איזשהו פסוק מוזיקלי. בהתחלה נתחיל עם רצף של צלילים. נתחיל בתא... אתם צודקים. זה רא... בינתיים זה הרצף של צלילים. אתם שמתם לב, עשיתי פה משהו שכתבתי את זה יחסית רחוק, יצרתי פה איזשהו רווח, מרווח. אז בואו נחשוב לאיזה מרווח קפצתי. אנחנו נשמע, איזה צליל זה? רסול. אז הגענו לנושא של מרווחים. לפני שנדבר על מרווחים, בואו נעשה לנו ככה להיזכר, ונרשום לנו רשימת מקולת כאן בצד. נעשה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ואתם צודקים, גם 8. ונרשום לנו, תעזרו לי, האחד, המרווח הראשון הוא פרימה. בואו נשמע את פרימה.
ואחרי פרימה, סקונדה, למשל, רמי. יפה מאוד. ואחרי סקונדה ניקח לנו, צדקתם, טרצה. וניקח עכשיו גם את המרווח הרביעי, שהוא קוורטה. אחרי קוורטה יש לנו קווינטה. אוי, צלולה נקייה, קווינטה זקר. בואו נשמע עוד פעם את קווינטה זקר אלה. יפה מאוד. אם כבר מדברים על המרווחים הזקים, גם תזכורת קטנה. בואו נחפש עוד מרווחים הזקים. אז אם קווינטה היא קווינטה זקה, בואו נשמע אותה עוד פעם. רלה, ההיפוך שם קווינטה, אתם זוכרים? זה לרה, קוורטה זקה. ויש פה ברשימה מסתתר עוד מרווח זך. מה הוא? אני חושב שמיד אמרתם אוקטבה, ררה. אוקטבה. וההיפוך של אוקטבה... נקפוץ מאוקטבה לפרימה. כן, יפה מאוד. אז היו לנו פה מרווחים זקים. את הזקים אני אקיף בעיגול, אז תחזרו אחריי. פרימה, זקה. קוורטה, זקה. וקווינטה, זקה. ואוקטבה, זקה. הם נטולי אופי, אי אפשר להגיד, זה אוקטבה מז'ורית או מינורית, נכון? אוקטבה גדולה או קטנה, אין דבר כזה. אותו דבר, כנ"ל, קוורטה, קווינטה ופרימה. טוב, נשאר לנו 6 ו-7. מי זוכר מה זה 6? סקסטה. רסי? במול. אולי אנחנו ניקח רסי במול. נשמע, הנה ההבדל שיש גם סקסטה גדולה וסקסטה קטנה. נכון, מצלצלת סקסטה קטנה, ממש מרגישים את האופי, אולי טיפה מצוב רך. והאחרון חביב, לפני אוקטבה, מרווח כל כך דיסוננטי וחזק, זו ספטימה. רדו. ספטימה. זו ספטימה קטנה, בואו נשמע ספטימה גדולה, היא מאוד חדה. נכון. רדו דיאס, והגענו לאוקטבה ר מעולה. עכשיו, לפני שנמשיך, בואו נשיר. אני שרה, אתם משלימים כל פעם את המרווח לאוקטבה. אז למשל, אני בפרימה. ר, אתם משלימים ל... ר, סקונדה אתם... אני בר, תרצפה. רה קוורטה סול, רה קווינטה לה, רה סקסטה סבמול, רה ספטימה גדולה דו דיאס, ולאוקטבה רה רה. בואו ננסה ונשמע עכשיו את המרווחים בתוך אוקטבה מרה עד לרה. נבקש לשמוע קווינטה זקה. הצלילים הם רלה. עוד פעם. מעולה. בואו נשמע את טרצה קטנה. רפה. יפה מאוד. בואו נשמע את סקסטה קטנה. רסבמול. מעולה. בואו נשמע את הסקונדה. הסקונדה פעם היא גדולה. רמי. וביחד. יפה מאוד. ונשמע שוב את ספטימה הגדולה. רדודס. יפה. ונגיע לאוקטבה. מעולה. טוב, אז עכשיו אנחנו זוכרים את שמות המרווחים. קצת נתרגל. פרימה. קווינטה. צדקתם. תעקבו אחריי. טרצה, קוורטה, קווינטה, סקסטה, סקונדה, אני מקווה שאתם לפניי, קווינטה, קווינטה, טרצה, סקונדה. יפה. נחזור לפסוק שלנו שכתבנו אותו מההתחלה. בואו נשמע אותו. רה סול
מפמירה. אולי זה מזכיר לכם משהו? רסול מפמירה. עליתם? עדיין לא. מי שלא, בואו נדבר טיפה על מרווחים, אולי זה יעזור. רסול קפיצה. קפיצה של איזה מרווח? איך אני יודע? מי שעדיין מתקשה לדעת, הוא בהחלט יכול להיזכר במקלדת, אז דבר ראשון, פשוט לספור. רה, מי, פה, סול. אז רה, סול, הוא קפיצה של ארבעה צלילים. בהחלט, זה מרווח קוורטה. ואז אנחנו נרשום לנו כאן, שזו קוורטה זקה. רה, סול. נעבור מסול לצליל הבא. בואו נשמע. צלילים לא ירדו לפי הסדר, יש פה קפיצה קטנה. דילוג מעל צליל. סול, מי. דילגנו על פה. אז בואו נסתכל על המקלדת. סול, מי. בואו נשמע. וביחד. ממש דרצה קטנה. סול, מי. נכון. אז יש לנו פה תרצה. קטנה. קוף זו תרצה קטנה. וממשיכים מפה. טוב, זה ממש קרוב. מפה. חצי טון. זה אומר שזו סיקונדה, אתם צודקים, סיקונדה קטנה. ונמשיך הלאה. אם זה מפה, בחזרה פה מי, מן הסתם. אותו מרווח, גם בעלייה, עלינו בסיקונדה קטנה, וגם פעמי, זה בחזרה סיקונדה קטנה, ומעניין, יש פה עוד מרווח, מירה, בואו תסתכלו, מירה, וביחד, נכון, זו סיקונדה גדולה, כי ביניהם יש מי במול, או רי דייס, אז מירה, בואו נשמע סיקונדה גדולה, יפה מאוד, מירה, אז יש לנו פה סיקונדה, גדולה, וזו סיקונדה קטנה. מה שנעשה עכשיו, נשיר ביחד את המרווחים, ובאמת גם אנחנו נשיר את השמות שלהם. בואו נעשה, זה יהיה כך. רי סול, קוורטה זקה, סול מי, תרצה קטנה, מי פה, סיקונדה קטנה, פה מי, סיקונדה קטנה, מי רי, סיקונדה גדולה. יפה. עכשיו נשמע רק את הרצף של מרווחים. בואו נשמע איך זה מצלצל. בהחלט היה אפשר לשמוע הבדל בין סיקונדה קטנה לגדולה. בואו נשמע את זה עוד פעם. סיקונדה קטנה. ו? עכשיו רק נשמע רק סיקונדה קטנה וסיקונדה גדולה. בואו נשמע. עוד פעם. קטנה, גדולה. נכון. מרגישים שהסיקונדה גדולה היא טיפה יותר גדולה. מהחצי טון של סיקונדה קטנה. טוב, ובהחלט גם הבדל, שמענו הבדל בין קוורטה לטרצה. בואו נשמע קוורטה וטרצה. והפה טרצה קטנה. סול מי. אם היה לנו למשל טרצה גדולה, בואו נשמע מי סול דייס. או, צבע אחר לגמרי, טרצה גדולה. אבל בפסוק שלנו טרצה קטנה. נכון. אז אנחנו, זה הפסוק שהוא בעצם, אם אני אשאל אתכם, הוא מז'ורי או מינורי? בואו תקשיבו עוד פעם ותנסו לענות. מה אתם אומרים? אני חושב שאתם תסכימו איתי שזה סולם רי מינור. התחלנו ברי. זה פחות מעניין אותנו, אבל בינתיים הגענו לרי, זה מה שחשוב. ובהחלט, בגלל שיש פה פה, רי, פה, זה מה שקובע לנו בעצם שזה סולם רי מינור. בואו נשמע את האקורד משולש של רי מינור.
רפלה. טוב, אז יש לנו כבר אפילו סולם. מישהו כבר מנחש, אם ננגן אולי טיפה יותר מהר את הרצף, אולי זה יקפוץ לכם, אולי זה יזכיר לכם איזשהו שיר. קדימה. יש? אני אתן לכם אפילו רמז. אולי אם נוסיף לזה במקצב, לשיר הזה ספציפי, יש משהו שמאוד מאפיין את השיר הזה. תבנית ריתמית. עכשיו אני קודם יקיש לכם אותה, ואז תנסו להגיד לי מה זה התבנית הזאת. אוקיי, שימו לב. מה הקשתי בעצם? טיטה, טי. בואו נרשום. טי, זו שמינית. טה, רבע. ועוד שמינית. יש מישהו שמנחש מה השם התבנית הריתמית? אתם רוצים רמז? טוב. זה בלי שום קשר, אבל יש פה שם של הצליל. סי. אתם יודעים מה זה? טיטה, טי. טוב, השם קצת דומה לשם של התרופה, סינקופה. אבל בעצם, זו התבנית ריתמית, שיש פה משהו מאוד מעניין שקורה. שמינית, רבע שמינית. ככה זה לרשום את זה לא שגרתי, כי כאן, אם אני רוצה לראות איפה זה הפעמה שאני סופר, אני לא בדיוק יודע איך להבין את הסינקופה. אני קודם כל לנשום. סינקופה. מה שחשוב עכשיו להגיד, אני מקווה שתוך כדי שהקשבתם, גם הספקתם להעתיק ולרשום. לא? אז זה עכשיו. תעתיקו. אני מקווה שהספקתם להעתיק ורשמתם לכם בדיוק כמו על הלוח. ואחרי שדיברנו על סינקופה, בואו נדייק ונסביר לעצמנו. תגידו לי, כמו שרשום כאן, כמו שכבר אמרתי, קשה לראות איפה נופלת בדיוק הפעמה. פה אני רואה, יחד עם השמינית, אחר כך רבע, ואז איפה פעמה? איך בצורה תקינה לרשום את הסינקופה? שימו לב. אז הנה זאת השמינית הבודדה עכשיו, אבל אנחנו רואים שבהמשך יש רבע, ובסוף יש עוד שמינית, אז בעצם זה אותה סינקופה. אבל עכשיו הנה שמינית, רבע, שמינית. אבל כאן אני ממש רואה איפה נופלת הפעמה. אחת ופה שתיים. נכון? רואים פה בצורה תקינה בדיוק את המספר הפעמות. טיטה-טי. יפה. טוב, אחרי שסידרנו גם את הסינקופה, עכשיו יש לנו אפשרות אולי לנחש. טוב, איפה אני אשים את הסינקופה כאן בתבנית שלי? אולי אני אעשה את זה כך. ומכאן, מהסול, אני אנסה לנגן פה סינקופה. סול מי פא מי רי. יש? הבנתם? עשה את זה אותו יותר קל. עכשיו אני הולך לרשום את הרצף של צלילים שיש לנו במנגינה, למנגינה שאני באמת מתכוון, וזה הולך להיות ככה. רה, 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 רה. תנגן, פסנתר לנו את זה בבקשה. אפילו עוד אחד, למה להתקמצן? והנה הקפיצה שלנו לקוורטה. וואו, מה קרה? נגמרו לנו קווים כאן בחמשה? כן, כי אני ירדתי לתו לה נמוך. כאן כותבים דו, כאן כותבים לה. לה. עכשיו רגע לפני שאנחנו נמשיך, בואו ננסה לסדר, כדי באמת להפוך את זה למנגינה, מה חסר לנו. קודם כל אנחנו צריכים לארגן את הרצף של צלילים למקצב. מה שיעזור למאוד מאוד זה כמובן, תגידו אתם, תגידו את זה עוד פעם שאני אבין, מה עליי לרשום? את המשקל, נכון מאוד. טוב, אז אם עכשיו ננגן את השיר כמו שאני מתכוון,
בסדר, אני אשיר ואתם תנסו להגיד לי מהו המשקל. זאת הפעמה, ואני הולך עכשיו לשיר. רה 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 סול מי פא מי רה. טוב, חייכתם, בטח כבר הבנתם איזה שיר. אבל השאלה שלי, האם זה משקל זוגי או אי-זוגי? רה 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 סול מי פא מי רה. כמובן זוגי. אז אני אקח לי משקל זוגי שהוא 4/4. כדי להקל עליכם בארגון של הצלילים, אני אתן לכם רמז איפה כאן יש קו תיבה שמפריד בין התיבות. רה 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 סול מי. הגענו ל4. פא מי רה. לה רה רה רה. פה יכול להיות שאני אשתמש באיזשהו סימן, אבל לפני שאני אשתמש, בואו ננסה עכשיו לעצב את המקצב. רה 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 סול מי. עכשיו באמת שומעים איפה יש פה סינקופה. נבקש מהפסנתר להשמיע לנו את המנגינה. או, מה שתפסתי שפה טאם פאם פאם. כאן זה באמת על כל פעמה היה תו. כמובן תסכימו איתי שכאן היו לנו, נכון, 4/4. עכשיו ננסה מהפסנתר לבקש לנו לנגן רק את התיבה הראשונה כדי להבין איפה מסתתרת פה סינקופה. האם בהתחלה או בחלק השני של התיבה? בחלק הראשון של התיבה או של השני? שימו לב. מה אתם אומרים? כמובן הרגשתם שהסינקופה יושבת לנו כאן. אז מה זה אמרנו סינקופה? המקצב, התבנית שמינית. רבע, שמינית. אז אם אנחנו ב4/4, כאן אנחנו רואים שמה זה סינקופה, סך הכל כמה היא שווה? שתי ספירות, כי יש פה שתי זוגות שמיניות, אז יש לי 2 כבר תפוס, ואת 4 צלילים שמחלקים עוד 2 פעמות. בואו נקשיב. האם זה מתחלק בין הצלילים בצורה שווה, או שיש פה עיכובים? טוב, שמעתם שזה היה שווה מאוד. אז גם פה יש לנו 2 זוגות שמיניות. בואו רק נבדוק שאנחנו מסודרים מבחינת המשקל. זוג שמיניות, ספירה ראשונה, זוג שמיניות, ספירה שנייה, וסינקופה 3/4. אז קיבלנו. ר, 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 סול, מי, פא, מי, ר. הייתה פה איזושהי עצירה. פא מי רה. אז משהו שעצר אותי, ויש לי עוד צליל. אז אם זה הפסקה, הפסקה של רבע לא יכול להכניס, אני אכניס הפסקה של שמינית, וזה משאיר לי פה לה בתור כתבה שמינית בודדה. לה רה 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 סול מי פא מי רה. עכשיו אני מגלה שאם אני אשיר את השיר, כמובן כולכם כבר הבנתם שהשיר הוא עבדים היינו, נכון מאוד. אז הנה, כבר נוכל להתכונן לפסח, וברגע שנסיים את הכל הפסוק בסולפט שלנו, יהיה לכם כבר שיר, לא רק לשיר, אולי גם אפילו כל אחד יוכל לנגן בכלי נגינה שלו. רה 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 סול מי פא מי רה. שימו לב, ההמשך. לה רה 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 סול מי פא מי רה. אותו דבר, רק אין את הקדמה. אז מה עלה לעשות? אני יכול לנצל את ההזדמנות להשתמש בסימן, בכוונה אקח צבע אחר שתשימו לב, בסימן, צדקתם, הסימן הזה נקרא רפריזה. יפה, רפריזה מחזירה אותי להתחלה. רה רה רה, גם עליי לכתוב שאני אדע לאן לחזור. רה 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 סול מי פא מי רה. לה רה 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 סול מי פא מי רה. אבל לה זה מיותר פה. אז אני מבין שאני צריך לשים פה וולטה ראשונה, סיום ראשון, דיברנו כבר על זה. ועכשיו אני צריך ליצור פה
וולטה שנייה, סיום שני. סיום שני, אנחנו כבר הבנו שהוא מאוד דומה לסיום ראשון, רק אין לנו את הפעמה האחרונה, רק אנחנו נעתיק פא מי רא, ונשים כאן הפסקה של, אתם תגידו, רבע. מעולה. טוב, אני מקווה שתוך כדי גם הצלחתם להעתיק, אם לא זה הזמן. אחרי שהעתקתם, בואו נבדוק שיש לנו את כל הפסוק מוכן ובקצב. מוכנים? רה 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 סול מי פא מי רה, לה רה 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 סול מי פא מי רה. ראיתם שמכאן ישר קפצתי לוולטה שנייה, פא מי רה. Da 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 I'm to be re re מעניין לאן קפיצה. פסנתר תנגן לנו רה, ואני ממשיך לשיר ta da ta da. בואו נשמע את המרווח ביחד. מסכימים איתי? קווינטה, קווינטה זכה. אז בואו נשמע את ההמשך. אז אם יש לנו עכשיו בואו נשמע את הרצף של צלילים. אז אם נחזור ונעשה אותה עבודה שעשינו בהתחלה, ללה, מה פגשנו? את הפרימה זקה. ללה. נשמע עכשיו את טרצה. דולה ביחד. יפה, אז יש לנו פה טרצה קטנה. לה סול, תגידו אתם איזה מרווח פה. לה סול, סיקונדה גדולה. לה רה, קווינטה זקה. יפה, איך לסדר כאן את המקצב? לה לה דולה. יש פה עוד דרישת שלום מסינקופה. בואו נסדר את זה. לה לה דולה. עכשיו שימו לב, אין פה עוד שמינית, בגלל זה הוא רבע מנוקד. לה לה דולה. לה סול לה רה. ויש שם המשך. לה רה. טוב, עד עכשיו הקשבתם כל כך יפה והיה ממש שקט בכיתה, שאתם מקבלים בונוס. אני מגלה לכם את ההמשך. לה רה, רה סול, פא סול, פא סול, לה סול פא. הרגשתם כמה סינקופות? לה סול, לה רה, רה, רה סול. אז יש לנו פה סינקופה, עוד סינקופה. לה סול, לה רה, רה סול, פא סול, פא. גילינו שיש פה רבע מנוקד עם שמינית.
רה סול פה סול פה. בהמשך. סולה, סולפה. יפה. ואת ההמשך אתם תראו בדף עבודה שלכם שתקבלו. גם אתם תראו את ההמשך בצלילים בודדים שתצטרכו לסדר לכם את המקצב. אז זו בעצם המשימה. אז לפני שניפרד, נשיר ביחד בסולפג'. מוכנים? רה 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 סול מי פה מי רה לה רה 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 סול מי פה מי רה. המשך. לה לה דו לה לה סול לה רה רה סול פה סול פה סול לה סול פה לה לה דו לה. שמתם לב שזה מזכיר משהו, אבל יש פה המשך אחר. רה דו סי לה רה סול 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 סי לה סול פה מי רה. אפשר להוסיף ריפריזה. רה סול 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 סי לה סול פה מי רה. טוב, אז בזה אנחנו מסיימים את החלק שהסברתי לכם. עכשיו יש לכם זמן לסיים את העבודה בדף. שיהיה לכם בהצלחה, מקווה שנהנתם. להתראות!